אבא, צריך לשמור על אמא. אתה חייב לקבל הכל, אסור לך להתלונן. למה? כי אמא הייתה בשואה ואתה הסתובבת פה ורכבת בחורות על אופנוע. אני אוהבת את זה שאתה, יש לך את העולם שלך ולי יש את העולם שלי. זה בדיוק אותו עולם. זה לא בדיוק אותו עולם. אמא, יש מישהו. מה אתה יודע? תהיה בטוח ואז דבר איתי ככה על אמא. נתות. אני לא נשאר בבית משוגעים הזה. למה נכנסתם לי לחיים שלכם?